שלום, אני אילן גויכמן, מנהל מחלקת ה-GIS בעיריית ירושלים. במצגת הזאת אני אדבר על מי אנחנו בעצם בעירייה, מה עיריית ירושלים לעומת שאר הארץ, מה האתגרים שעומדים בפנינו ואיך יישמנו את הפתרונות בעזרת מוצרים של GIS ומה התוכניות שלנו לעתיד. עיריית ירושלים היא העיר הכי גדולה בארץ, היא גם העיר החרדית הכי גדולה בארץ והעיר הערבית הכי גדולה בארץ, עם כמעט כ-900 אלף תושבים, והצפי לשנת 2040 הוא כ-1,400,000. מספר יחידות דיור קיימות הוא 230, וב-2040 יהיה לנו חוסר של 120 אלף יחידות דיור. מחלקת ה-GIS בעירייה היא בעצם, יש שתי יחידות GIS, יחידה של תכנות ופיתוח, יחידה של אנליזה, תוכן ועזרים, שעליה אני אחראי. תכנות ופיתוח אחראים על פיתוח מערכות חדשות, שדרוג מערכות קיימות, חיבור מערכות שונות אחת לשנייה ותחזוקה שוטפת. אנחנו אחראים על עדכון מידע, מיפוי ניתוחים ואנליזות, פתרון בעיות מרחביות, הדרכה וליווי של העובדים ועוד כל מיני דברים. מה בעצם אנחנו עושים בעירייה בכל הנוגע לקבלת החלטות? הדרך הרגילה היא להגדיר את המטרה שאנחנו רוצים, לאסוף עליה נתונים, לבחון כל מיני חלופות שמוצעות לנו והכרעה. אבל הבעיה הרצינית שהייתה לנו בעירייה היא בנושא איסוף הנתונים. היה לנו מידע לא מעודכן ולא מהימן, חוסר שיתוף מידע בין יחידות שונות, אפילו היה מצבים שרק בן אדם אחד ביחידה ספציפית מחזיק את המידע העדכני באיזושהי טבלת אקסל ואף אחד אחר לא רואה אותו. שכבות, הרבה מאוד שכבות שאין לה איזושהי יחידה או בן אדם שאחראי אליהם. וגם הצוות ה-GIS הוא מצומצם, אנחנו 5 אנשים וכרגע אנחנו רק 3. משימות העיקריות, הראשונה ביניהם היה עדכון שכבות GIS שלא הותקנו ואי אפשר היה להתבסס עליהם, על המידע שלהם. יש לנו למעלה מ-300 שכבות, כשליש מהן אני יכול להגיד שלא מעודכנות כבר שנים, לא התקנו אותם, לא נגעו בהם, זה היה פעולה חד פעמית, סטטית. והפתרון שלנו היה להשתמש במערכת הפורטל או ה-ArcGIS Enterprise ליצור אפליקציות מותאמות אישית עבור אנשים ביחידות שהגדרנו אותם כאחראי עדכון מידע. כל אפליקציה מותאמת לבן אדם הספציפי, מה הוא רוצה לראות, מה הוא צריך לראות, מה בעצם המטרה שלו. והיתרונות, המערכת הזאת מאוד ידידותית למשתמש וקל ללמד אותה, היא פשוטה ולא מסובכת, היא מחוברת לכל המערכות העירוניות, כלומר שבן אדם מעדכן בתוך האפליקציה שיצרנו עבורו, כל שאר המערכות העירוניות שלנו מתעדכנות בהתאם, ניתן לשלב אותה כחלק מתהליך העבודה השוטף, ולכן העובד לא מרגיש שהוא פתאום הפילו עליו עבודה נוספת או איזושהי משימה שהוא צריך עכשיו להתמודד איתה בנוסף לעבודה הרגילה שלו. יש פה כלי עריכה מתקדמים, פתאום זמינים לעובדים במקום שהם באים לפנות אלינו על כל מיני ניתוחים שהם צריכים, וגם לא דורש פיתוח, כמו שכבר אמרו במליאה. אפליקציות כאלה אפשר לפתח ולהקים תוך יומיים שלושה ברמה מאוד מאוד איכותית. סקרים, בעבר עיריית ירושלים הייתה עושה סקרים, כל סקר שהייתה עושה הייתה מתקשרת עם חברה חיצונית, עושה חוזה, מכרזים, תהליך עבודה שלם, והיו עם זה כל מיני חסרונות. אחד זה, כל סקר היה צורך להתקשר עם חברה חיצונית כלשהי, עלות הכספית בדרך כלל מאוד גבוהה של כמה מאות אלפי שקלים, כל סקר דורש פיתוח חדש כי לכל חברה יש מערכת משלה שצריכה להתאים אותה למערכות העירוניות, ועבודה כפולה וארוכה, תוצרים מתקבלים לאחר זמן רב, שינויים במהלך הסקר דורשים תקציב נוסף. זאת אומרת, מה שנקבע בהתחלה, אם היה צורך בשינוי, בדרך כלל זה דורש תוספת תקציב. הפיילוט שעשינו בעירייה זה סקר פחי זבל במזרח העיר לשנת 2018. ב-2017 הם עשו סקר לכל העיר, ב-2018 רק למזרח העיר. העלות של 2017 הייתה 400 אלף שקל, והתוצרים הסופיים התקבלו לאחר חצי שנה.
יצרנו אפליקציה פשוטה מאוד בסרבר 1, 2, 3, תוך כדי הסקר שהסוקרים היו מנהלי נפות התברואה שלנו שמכירים היטב את השטח, קיבלנו סטטיסטיקות תוך כדי שהם עבדו, אם הייתה בעיה התקשרו אלינו ושינינו על המקום. מיפינו את הנקודות או את פחי הזבל או את המיקומים שיש בהם פחי זבל לפי מאפיינים, פה אפשר לראות חלוקה לפי סוג פח, ומפה יכולנו לקחת את המידע הזה לכל מיני אופציות שונות, כמו להציג למנכ״ל ולראש העיר, למשרד הגנת הסביבה, להכניס לתוך השכבות GIS שלנו. כל נקודה שהם דקרו בעצם נכנסה אוטומטית למערכות שלנו. התוצאה הייתה חיסכון של 400,000 שקל, כמו שאמרתי, קיצור זמן עבודה מחצי שנה לשלושה שבועות בלבד. סקר נוסף שעשינו בעקבות הפיילוט הזה, זה סקר שביעות רצון בעלי עסקים במזרח העיר. הלכו פקחים של העירייה, דוברי ערבית, ניגשו לכ-250 בעלי עסק במער מזרח, ושאלו אותם מספר שאלות בעזרת אפליקציית סרבר 1, 2, 3 שבנינו עבורם, כולל עם התרגום הערבי. שוב פעם, סטטיסטיקות שהתקבלו, מיקמנו את התשובות הסוחרים במרחב, ולקחנו זה צעד אחד קדימה, השתמשנו בכלי הניתוח כדי ליצור מפת חום, שבעצם מציגה ספציפית פה, יונה על שאלה אחת, האם יש מספיק פרחי זבל בסביבת העסק שלך? מי שסימן לא מספיק בכלל, אפשר לראות אותו ככתמים האדומים. את המידע הזה, את המפה הזאת ספציפית העברנו לאגף תפרועה, ואגף תפרועה יודע להציב את הפחים בנקודות האדומות, ולא איפה שנראה לו, או איפה שהוא חושב שצריך. ועכשיו אנחנו בדיוק בשלבים של סקר משלים, כדי לראות עם מה שעשינו לפני חצי שנה, שבעה חודשים, באמת עשה שיפור במער מזרח. תוכניות לעתיד שלנו, מכיוון שיש כל כך הרבה מוצרים של ESRI, ואנחנו מאוד אוהבים להשתמש בהם, אז דבר ראשון, אנחנו ממשיכים עם ה-Web App Builder, אנחנו ממשיכים לבנות אפליקציות לכמה שיותר יחידות בעירייה, על מנת שיתקנו את השכבות, ולייעל את העבודה האישית שלהם. סרבר 1, 2, 3 כיום, השנה בעצם לא התקיים אף סקר בעירייה ללא הסרבר 1, 2, 3, אז זה כבר שיפור מאוד מאוד ניכר ורואים את החיסכון כבר בתקציבים, ואנחנו מתכוונים להמשיך עם זה וגם עם הפלטפורמה החדשה שראיתי במליאה, איך קוראים לזה? קוויק טאץ', כן, קוויק טאץ'. וורקפורס, אנחנו רוצים להכניס גם את הוורקפורס, כי יש לנו צורך במעקב אחרי עובדי השטח, אחרי עובדי קבלנים, לראות מה הם עושים, איפה הם עושים, כמה הם עושים, והאם הם עושים את עבודתם, תוך כדי ניהול שוטף של המנהל במשרד. תלת מימד, יש לנו מערכת תלת מימד מאוד טובה ומתקדמת שיצרה לנו חברת סימפלקס, ואנחנו, היא משתלבת יפה מאוד עם מוצרי ה-GIS, ואנחנו רוצים לקדם את זה ולפתח את המערכת. חיבור מרחוק ושיתוף, יש לנו עובדי שטח שנמצאים במנהלים הקהילתיים, שאינם זמינים, המערכות העירוניות הפנימיות לא זמינות להם, ואנחנו רוצים לשתף אותם בעזרת הפורטל, ככה שגם יהיה להם את כל שכבות המידע שהם צריכים, בנוסף את כל כלי ה-GIS שהם צריכים, וככה הם יוכלו לעשות עבודה מקצועית, מבלי לפנות כל הזמן למחלקת ה-GIS, ובעצם לשרת את הקהילה שהם אחראים עליה. יש לנו עוד הרבה דברים בתוכניות, ושיהיה לנו בהצלחה. תודה רבה.